ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה והצלחה, אמן. שמחה וישועה, סייעתא דשמיא, אמן. כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. אמן. נמצאים עכשיו כל יום שהולך, הולכים ומתקרבים לזמן המיוחד, הזמן הגדול, שזה חג פסח. ידוע שיש לנו שתי לילות קדושים ביותר בשנה. לילה אחד זה ליל כיפור כל נדרה, ולילה שני זה ליל הסדר, לילה מיוחד והקדוש בשנה. ליל כיפור זה זמן של דין. הקדוש ברוך הוא תופס את העולם בדין, מחזיק את העולם בדין, זה ליל כיפור. וליל פסח זה זמן של רחמים. אחד דין ואחד רחמים. ויום כיפור זה זמן שאנחנו נכנסים קל נדרה, בהמה וחרדה, לבית הכנסת, בהמה גדולה, וחג פסח, קל חמירה וחמירה. קל נדרה זה כל הנדרים, מידת הדין, הדברים הקשים ביותר. ליל הסדר, קל חמירה וחמירה, זה רחמים, חסד, עוזרים לאנשים, עוזרים לעניים, מפקירים את החמץ, מוציאים את החמץ, דין ורחמים, השתי לילות של הדין ושל הרחמים. וכמה שיותר מתקרבים לערב פסח, הדבר המיוחד והגאולות והכוח והקדושה הגדולים ביותר נכנסים לתוך הנפש של האדם. שאלנו השבוע קושייה חזקה ביותר. אנחנו, אם נסתכל, נראה יסוד גדול. נראה דבר של פלא גדול ביותר. נראה דבר של פלא גדול ביותר. אנחנו כל יום מזכירים את יציאת מצרים. מזכירים את יציאת מצרים, עושים קידוש בשבת, זכר יציאת מצרים. מזכירים את יציאת מצרים כל יום. וגם כל בוקר, מתי שאנחנו גומרים את התפילה, אנחנו אומרים, חייב כל אדם להאמין ב10 זכירות וכולי, אחד מהם זה יציאת מצרים, שיצאנו מארץ מצרים. שאלנו קושייה חזקה ביותר. למה המצווה של יציאת מצרים והזכות של מצרים, של הגאולה ממצרים כל כך גדולה? למה לא מצאנו דברים אחרים שהם הגיעו לדרגות הגבוהות של יציאת מצרים? ונחדד את השאלה יותר. מה זכה פרעה, שפרעה קיבל זכות כל כך גדולה, שעל ידו יש לנו כל הזמן זיכרון של יציאת מצרים? עולים, קוראים מזוזה, מזכירים יציאת מצרים, עושים קידוש, מזכירים את יציאת מצרים, תפילין, מזכירים את יציאת מצרים. כל דבר בחיים שלנו מזכירים את יציאת מצרים. מה זכה פרעה? נקרא לזה במילים אחרות. מה זכה פרעה שכל כך הרבה זכויות יהיו על הגב של פרעה ומהכוח של פרעה? מה זכה פרעה לכל זה? מה הכוח של פרעה שהוא זכה לכל הדברים האלה? נסתכל מלחמת עמלק. מלחמת עמלק זה היה מלחמה חשובה ביותר לעם ישראל. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתך ממצרים, ואתה יפה ירגיע וירא אלוקים. אנחנו חייבים למחות את זכר עמלק, הכיסא של אלוקים לא שלם, עד שימחה זכר עמלק. אבל אנחנו לא רואים שמזכירים את זה, וזה דבר שכל כך זיכרון כמו יציאת מצרים. מה מיוחד אצל פרעה, שפרעה זכה, שכל הזכות של יציאת מצרים מזכירים אותו וזה מכוחו, ומה שאין כן עמלק ודברים אחרים לא מזכירים ולא זוכרים את זה כל כך. אלוהי חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול ביותר. בשביל שיעשה לאדם נס, צריכים שתי דברים בכדי שיעשה נס. מה שתי דברים שצריך? דבר ראשון, שהאדם ראוי שיעשה לו נס. אתה רוצה שהשם יעשה איתך נס? אתה צריך להיות ראוי שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נס. זה דבר ראשון. אם אתה לא ראוי שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נס, לא יהיה לך נס. אתה צריך להיות בעל אמונה, בעל ביטחון, שתהיה ראוי לנס מהקדוש ברוך הוא. דבר שני, גם האדם שעומד כנגדך הוא גם צריך להיות ראוי שעל ידו יבוא נס. מה פירוש גם הוא צריך להיות ראוי שעל ידו יבוא נס? הרי אדם שנגד האדם הטוב הוא רשע. אז איך אפשר להגיד שהוא צריך להיות ראוי שעל ידו יהיה נס? אז אפשר לפרש ולומר כך. יש גמרא שמספרת איזה סיפור, והגמרא אומרת שהיו יולוס וטולוס שרצו להרוג אותם, אז באו ואמרו, איך תהרוג אותם? הרי
בחנניה, מישאל ועזריה, הקדוש ברוך הוא עזר להם וניצלו, אז גם פה הם ינצלו. אז מה ענו ואמרו? חנניה, מישאל ועזריה זה לא אותו דבר. למה? כי חנניה, מישאל ועזריה, נבוכדנצר היה מלך הגון, לכן גם היה ראוי שדרכו יעשה נס. אז שואל המהרש"א, איך אפשר להגיד על נבוכדנצר שהוא היה מלך הגון? הרי נבוכדנצר היה מלך רשע גדול, מי יכול להגיד עליו שהוא היה מלך הגון? הוא היה מהמלכים הרשעים שהיו בעולם, איך אפשר להגיד עליו שהוא היה מלך הגון? אלא מתרץ המהרש"א ואומר יסוד גדול. נבוכדנצר היה מלך רשע, אבל היה לו מידה אחת טובה. מתי שהוא היה טועה, הוא ידע להודות ולהגיד, סליחה, אני טועה. אם הוא היה טועה ועושה דבר לא טוב, הוא היה אומר, אני טועה, טעיתי במה שעשיתי. נבוכדנצר החריב את בית המקדש, הוא היה רשע, הוא היה אדם רע, הוא היה כל הדברים הרעים שיש בעולם. אבל הוא ידע להודות על טעויות שהוא טועה. מה שאין כן, עמלק וכל הדברים האחרים, גם אם הם טועים, הם לא יודעים להודות שהם טועים. לכן, הנס שהיה לבני ישראל במצרים ועם פרעה, בני ישראל היו ראויים שיעשה להם נס, ומצד שני גם פרעה היה ראוי לעשות דרכו נס. מתי שהוא היה טועה, הוא היה טועה. הוא אומר, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, ידע להודות. מי כמוך באל עם השם, מי כמוך נהדר בקודש, מי אמר את זה? פרעה. מתי שטבע בים, מיד הוא צעק, מי כמוך באל עם השם, מי כמוך נהדר בקודש. מובא במדרש שמתי שפרעה היה טובע בים, הוא עשה תשובה ויצא וניצל. הלך פרעה להיות מלך בנינווה, וכולם מכירים את הסיפור עם יונה, שהקדוש ברוך הוא אמר ליונה, לך רד לנינווה, העיר הגדולה ששם ראתם עלתה אל השם, ויונה הלך ואמר להם שהשם עומד להרוג את כל העיר, עמד אותו מלך נינווה שזה פרעה, ואמר מי שלא יצום אני אהרוג אותו, וכולם צמו ועשו תשובה וחזרו בתשובה. אם כך פרעה היה רשע, אבל ידע להודות על הדברים. אם הוא טעה, הוא ידע לעמוד ולומר, סליחה טעיתי, סליחה עשיתי דבר לא טוב, סליחה התנהגתי בצורה לא טובה. לכן, פרעה היה ראוי שיעשה לו נס. בני ישראל היו ראויים שיעשה להם נס. מתי שבני ישראל היה להם מלחמת עמלק, לא היה ראוי שיהיה נס לעמלק. עמלק גם שהוא רשע וכולי, הוא לא היה לו את המידה להודות על טעויות שהוא טועה. לכן גם מתי שיהושע בן נון הלך להילחם עם עמלק, לא היה מקום איך לעשות אף נס טבעי, כל הניסים היו מעל הטבע. כך גם מתי ששאול המלך הלך להילחם עם עמלק, לא היה אף דרך שיהיה נס מעל הטבע, הכל היה טבעי. וכך אצל המן הרשע, שאסתר הצילה את עם ישראל במלחמת עמלק של המן, הכל היה טבעי ולא היה נס מעל הטבע. אם כך רואים פה יסוד גדול. בשביל שיעשה לאדם נס, צריך שתי דברים. גם שלך יש זכות שיהיה לך נס, וגם הרשע שעומד עליך צריך שיהיה לו מידה של לעמוד על האמת ולהגיד טעיתי, או להודות על האמת, ואז הוא ראוי גם שדרכו יהיה נס, ואז יתקדש שם שמיים על ידו. כי מתי שרשע גם על ידו נעשה נס, הוא זוכה שיתקדש שם שמיים על ידו, ועל ידי שזוכה שיתקדש שם שמיים על ידו, יש לרשע זכויות של לעתיד, אחרי כן, אחרי שנים ואחרי זמן, מגינים על אותו אדם. אם כך, אתה צריך להיות א' צדיק שיעשה לך נס, וגם מי שרודף אותך צריך להיות אדם שמודה על האמת. ולכן אדם שלא מודה על האמת, ואדם שהולך בטעות, הוא לא ראוי אפילו שיעשה נס דרכו, הוא יכול לצייר אנשים, יכול להזיק לאנשים, יכול לעשות רע, אבל מתי שתם ונגמר תוקפו, מידת הדין נופלת על אותו אדם בצורה שאין לאותו אדם יציאה ממידת הדין. רואים פה יסוד גדול, גם אם אתה רשע, לפחות תדע להודות על האמת. גם אם אתה אדם לא טוב ועושה דברים לא טובים, לפחות תדע להודות על האמת. אין מעלה יותר גדולה מאדם שטועה ואומר, טעיתי, אני מודה באמת, אני מודה מה שעשיתי, עשיתי לא טוב, אני חוזר בי ממה שעשיתי. היום, לפני כמה שעות, ישבנו עם עצמנו וחשבנו מחשבה חזקה ביותר, שאפשר לפרש ולומר אותה יסוד גדול. אנחנו נמצאים עוד מעט לפני שריפת חמץ. יום לפני פסח, יום של פסח, ערב פסח שורפים את החמץ. ידוע יסוד גדול, שכל מצווה שיש בתורה הקדושה, היא כנגד אחד האיברים בגוף של האדם. היא כנגד איזה מידה רעה, היא כנגד אחד האיברים שבגוף של האדם. למשל, כיבוד אב ואם זה כנגד העיניים. מתי שאדם מכבד את אבא שלו ואמא שלו, זה כנגד העיניים. וזה המצווה למ"ג בתרי"ג מצוות גל עיני והביטה נפלאות מתורתך. אדם ששומר את כיבוד אב ואם, יש לו ברכה במאור עיניים. אדם שמכבד את אבא שלו ואמא שלו, יש לו יותר כוח לשמור על קדושת העיניים. מצווה של כיבוד אב ואם זה כנגד העיניים.
כל מצווה מהתורה הקדושה היא כנגד עבר אחר בגוף של האדם. חשבנו היום לשאול שאלה, המצווה של ביעור חמץ, כנגד מה היא בגוף של האדם? כנגד איזה מידה? מה המצווה של ביעור חמץ? כנגד מה בגוף של האדם המצווה של ביעור חמץ? חשבנו לדקדק ולומר כך, אם נסתכל בתורה הקדושה, כתוב, לא יראה לך חמץ וכל שאור בכל גבוליך. יש פה שתי דברים, דבר אחד חמץ, דבר שני שאור. חמץ ושאור, התורה מצווה אותנו שלא יהיו בכל הגבול שלנו חמץ ושאור. אז מה זה מצווה של חמץ כנגד מהי ומצווה של שאור כנגד מהי? מה המצווה של חמץ, מה המצווה של שאור? כנגד מה זה? חשבנו לפרש ולומר יסוד גדול. ניקח חמץ. מה זה חמץ? לוקחים קצת של קמח, שמים בזה מים, זה הולך ותופח. אז חמץ כנגד משהו שתופח. מה זה דבר שתופח? גאווה של האדם. אדם יש לו גאווה בלב, תופח, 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 תופח. המחשבה שלו תופחת, הגאווה שלו תופחת, הרצונות שלו תופחים, עצמו שלו תופח. אז אם כך, חמץ כנגד מה? כנגד גאווה. אדם שלא יהיה לו גאווה, מתי שהוא שורף את שריפת חמץ ומכוון, ועושה את זה לשם שמיים בכוונה שלמה, ועושה את זה כמו שצריך, זה כנגד חמץ. חמץ כנגד הגאווה שבאדם. מה זה שאור? שאור כנגד המרירות שיש לאדם אחרי איזושהי צרה או איזושהי בעיה שהייתה לו. זה שאור. אז גאווה זה חמץ. שאור זה המרירות שיש לאדם. אדם מתגאה מאוד מאוד, מישהו פגע בו אחרי כן, הוא אומר למה פגעו בי. הוא אומר למה פגעו בי, המרירות זה שאור. ולמה הקדוש ברוך הוא ציווה את בני ישראל מתי שיצאו ממצרים על חמץ ושאור? כי ברגע שיצאו ממצרים בני ישראל היו בגאווה גדולה. יצאו עם עושר גדול, לקחו ממצרים את כל הכסף שלהם, היה 10 מכות, מכת בכורות, ובני ישראל יוצאים ביד רמה, זכו לדברים עצומים ביותר. אז היה להם גאווה גדולה ביותר. מה הקדוש ברוך הוא אמר להם? תשרפו את החמץ, תשרפו את מידת הגאווה, תכוונו מתי שאתם שורפים את החמץ, שלא יישאר לכם גאווה בלב, מהכסף שלקחתם, מהגדולה שלקחתם, מכל מה שלקחתם, תשרפו את זה. אחרי כמה ימים שיצאו ממצרים, התחיל השאור בלב, המרירות. 210 שנים היינו במצרים, 210 שנים פרעה שאיבד אותנו, למה נגרם לנו כזה דבר, למה היה לנו כזה צער, 210 שנים של זמן קשה ביותר. חז"ל אומרים שפרעה היה לוקח את הילדים ושם אותם בקירות, היו אומרים היהודים, למה הרגו לזה את הבן שלו, וזה את הנכד שלו, וזה את בן אחי, וזה את בן אחותו, היה להם בלב שאור מרירות. לכן מה הקדוש ברוך הוא מצווה ערב פסח? תשרוף את החמץ, את הגאווה, ואת השאור, את המרירות, שלא יהיה לך לא גאווה ולא מרירות. אם כך, מה ביעור חמץ עושה? השריפה של החמץ שאדם שורף, הוא שורף את הגאווה ונותן כוח בלב שלו שלא יהיה בליבו גאווה, ושורף את השאור, מחזק בלב שלו, שלא יהיה לו בלב שלו את המידה של המרירות, למה היה לו את הצרות ולמה היה לו את הבעיות. וצריך לדעת, הכוח של הימים האלה הוא כוח עצום וכוח גדול שאין כדוגמתו. אמרנו ביום שלישי בלילה בבית חולים, האנשים הצדיקים שבאו להיות איתנו, אמרנו לכם צדיקים יסוד גדול. כתוב שמערב פורים 30 יום מתחיל הזמן של בדיקה, של שריפת חמץ. מה הפירוש מתחיל הזמן של שריפת חמץ? כתוב שואלים ודורשים בהלכות החג 30 יום לפני החג. 30 יום לפני פורים, לפני פסח, זה פורים, מתחילים, שואלים ודורשים, מתחילים לשאול, לדרוש, מה? לנקות, מתחיל השריפת חמץ בלב של האדם 30 יום לפני פורים. לכן לא מברכים, לפני פסח. לכן לא מברכים שהחיינו וקיימנו על שריפת חמץ. הרי עושים את זה פעם בשנה. למה לא מברכים על זה שהחיינו וקיימנו? אז כתוב בספרים הקדושים, מתי שמברכים על קריאת מגילה שהחיינו וקיימנו, באותו שהחיינו וקיימנו על קריאת מגילה, מתחיל גם שהחיינו וקיימנו על שריפת החמץ, שבסוף ערב פסח שורפים אחרי 30 יום. ה-30 יום האלה זה זמן של תחילת הביעור החמץ, שאדם מבאר את החמץ מהנפש שלו, מהלב שלו, עד ערב פסח. אי אפשר להגיע לפסח ברגע אחד ולהיות צדיק אחד ברגע אחד בפסח.
כמו שאדם לא יכול לבלוע כדור ולהיות צדיק ברגע אחד, עבודה של צדיק זה עבודה מתמדת יום יום, לעבוד על עצמך, לשבור את המידות, להכניע את המידות יום ועוד יום ועוד יום. זה עבודת השם האמיתית. אותו דבר, אי אפשר ביום אחד אדם יבוא, אני בולע כדור, אני צדיק. להיות צדיק זה עבודה מתמדת של הרבה זמן. אותו דבר שאדם חושב, להגיע לפסח ביום אחד, ולהגיע בפסח להיות נקי בנפש, מהחמץ, מהשאור, לנקות את הנפש שלו, אי אפשר ביום אחד. הקדוש ברוך הוא נתן 30 יום לשבור את הסטרא אחרא. וכמו שאומר החסד לאברהם, ש30 יום מערב פורים עד ערב פסח, זה תש"כ שעות. ובמספר זה 3 פעמים עמלק. 3 פעמים עמלק יוצא את השעות מערב פורים עד ערב פסח, 3 פעמים בגימטריה השעות, בשעות שיש תש"כ שעות, 720 שעות, זה הזמן שיש ב30 יום האלה, שזה יוצא 3 פעמים במספר עמלק, זה הזמן שיש לנו לתקן. וצריך לדעת שבפסח זה כוח גדול ביותר. כתוב בספרים הקדושים, שכל יהודי יכול ליפול ל50 שערי טומאה. 50 שערי טומאה זה הדבר החמור והקשה ביותר שיש. יהודי ששומר את פסח טוב, זה כמו מגן שאותו אדם לא ייפול לשער ה50 של הטומאה. הפסח שומר ומגן על האדם, שאדם לא ייפול ל50 שערי טומאה חס ושלום. לכן מתי שאדם מקפיד בפסח ושומר על עצמו בפסח כמו שצריך, ומקפיד על עצמו בקדושה ובטהרה גדולה, חזקה שלא ייפול לשער 50. ואם אדם לא נופל לשער 50, לא משנה איפה הוא יהיה. אם יהיה ידך בקצה השמיים, משם יקבצך השם, משם מביאך, איפה שלא תהיה השם יוציא אותך וירים אותך. אם נפלת לשער 50, אין מזה יציאה, אין מזה יציאה, אי אפשר לצאת מזה. אותו אדם נאבד, הנשמה שלו נאבדת. לכן פסח אדם מחויב לשמור עליו בקדושה ובטהרה. ידוע מה שרבי פנחס מקורליץ אומר באמרי פנחס, שגדולה של צדיק זה כמה שהוא מקל יותר ולא מחמיר. רבי פנחס מקורליץ אומר, כל השנה, כל מה שעושים איסורים חדשים, מרחיקים את הגאולה. אסור להגיד כל יום זה אסור וזה אסור וזה אסור. כל פעם שאומרים זה אסור, מרחיקים את הגאולה. צריך לנסות להתיר דברים, לא לאסור. אבל אומר רבי פנחס מקורליץ, בענייני פסח, מה שאתה יכול להחמיר יותר, תחמיר על עצמך. אדם צריך להחמיר על עצמו כמה שהוא יכול יותר בענייני פסח. פסח זה צריך להיות מרומם, מקודש, צריך להיות דקדוקים הגדולים והדקים ביותר, צריך להיות בפסח. זה זמן המיוחד ביותר, ולהיכנס לאוויר של פסח ולזמן של פסח זה זמן גדול ביותר. שאלנו גם השבוע, כל השנה אנחנו צריכים לזכור את פסח. הרי אני מאמין באמונה שלמה, יציאת מצרים, אז מה מיוחד בליל הסדר? הרי כל השנה אנחנו צריכים לזכור את יציאת מצרים, אז מה מיוחד בליל הסדר? מה הדבר המיוחד שבליל הסדר כל כך שמחים וצריכים להיות כבני חורים, וכמו שכתוב בשולחן ערוך, שאדם צריך לקחת את כל הכלים העיקריים שלו ולשים אותם על השולחן, ואת הבגדים היפים שלו ביותר ללבוש. מה מיוחד כל כך בליל הסדר, יותר מכל ימות השנה? אז חשבנו לפרש ולומר כך, בכל השנה צריכים לזכור את ליל הסדר, לזכור את יציאת מצרים. כל יום חייב אדם לזכור את יציאת מצרים, רק לזכור. אבל בליל הסדר יש לנו חובה אחרת. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. בליל הסדר זה לא רק לזכור את מצרים, אלא להרגיש בלב שלי, אני הייתי במצרים ואני הלילה נגאל, אני הלילה יוצא לחירות, אני הלילה נגאל ואני הלילה יוצא מכל הצרות והבעיות שלי בליל הסדר. כתוב בספרים הקדושים שיש כוח בליל הסדר, שבן אדם יצא מכל צרה שיש לו בחיים. ליל הסדר זה זמן של גאולה. ליל הסדר זה בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. ליל הסדר זה זמן של גאולה. ובן אדם חייב לחשוב בדעתו בליל הסדר, להכין את עצמו, שהוא נגאל, יוצא לחירות, מכל הצרות, מכל הבעיות, מכל הדברים הקשים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו לסייעתא דשמיא, לברכה, לשמחה, להצלחה ולישועה, ונזכה בעזרת השם לאור גדול, לסייעתא דשמיא גדולה.